רגע. שלוש המקום. רגע, שש. כמה בלגן ביום אחד? שבע שניות, לאכול שלושה ביצים ולבלוע מבצל חי. אחד, שתיים. שלוש, ארבע, ו... אחד. שבע שניות, לשים לימון בעין. אחת. איזה שריפה, איזה שריפה, אני מת. וואי, טוב, שטוף את העין שלך, ויש לך עוד חובה של שבע שניות קדימה, בוא. אור, תלכי לי פה. די, לא! די! אור, את מוכנה? כן. יש לך שבע שניות, ואת צריכה למרוח קטשופ מסביב לכל הגוף שלך. אור היקרה, תקשיבי טוב. הדבר שבנות הכי מפחדות ממנו, והכי דואגות לו, זה השיער שלהן. אתה לא מתעסק לי עם השיער. יש לך שבע שניות לגזור מהשיער שלך. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. מה קורה? אני אור, ותודה שחזרתם לעוד אחד מהסרטונים שלי. אז כמו שאתם רואים, אני פה עם האור גמליאל. יואו, שנים, שנים. רק תוסיפו מם ואני פה. הבנתם? מאור, אוקיי, לקחת. היום אנחנו עושים סרטון מטורף. אתה יודע מה הסרטון שאנחנו עושים, מאור? אני לא יודע, אבל אמרתי לה שאני זורם איתה, אז באתי. מעולה. כל משתתף מקבל חובה אותה, הוא צריך לבצע תוך שבע שניות בלבד. מי שלא מספיק בשבע שניות מקבל עוד חובה כעונש. את החובות הקהל בבית כתב. זאת תחרות. אור או מאור. מי ינצח? אבל לפני שנתחיל בתחרות, לאור יש הפתעה קטנה למאור. ותהיו בטוחים שזאת לא הפתעה נחמדה. אני זוכרת שאתה אמרת לי לפני כמה ימים כשאתה מעריך שיער, אז מאור, לא, כאן, לא, זה לא, נחתך. לא, לא, עכשיו הולכים להסתפר גם את הראש ולא רק את הראש. לא רק את הראש? מה זאת אומרת לא רק את הראש? סגלת, אני אזרום, אני אחליט אוקיי גוף ופשוט יורידו לך אותם. מאור, אתה מתרגש? אני לא מתרגש, אני לא מאמין. מצלמות, אתה יודע למה? יש לי חובה להסתפר. תעשה לו קצוץ קצוץ, תוריד את הכל. לא קצוץ, מסתפרים קצת. לא. גזירה קטנה, לא, חובה, אבל אני זורם איתך טיפה. לא, קצר. את כל השיער מורידים? מורידים, מורידים. מאור, לא, אבל אני צריך את השיער הזה. מאור, אתה מקריחים אותך. אפשר לעשות לו פה איזה לב או איזה צורה מצחיקה? מה, אתה הורדת את הלב בזמן שדיברתי? למה? אוי. 5 דקות לאחר מכן. וואו, סובב? כמו שאמרתי, זה לא יהיה רק השיער. אני רוצה שתוריד לו את השיערות בבית צ'כי. מה, בבית צ'כי? צ'כי. תראה. רגע. שלוש המקום. רגע, תן לי להגיד איזה פאנץ', שנייה. אין פאנץ'. אין פאנץ'. תוררי, הוא לא מלאך. חכה, טקטל. תגיבו בתגובות, אם אתם פנים, הם גם לכם יש להראות בבית צ'כי, ואם הייתם מסכימים להוריד אותם ככה. ואז? ילדים קלטו אותנו, מאור. ילדים עכשיו רצים לפה. לא בסיטואציה הזאת. ככה שאתה. אוקיי, תתלבש. יש פה ילדים, זה לא... לא, בדרך כלל אני לא מוריד את ה... טוב, חברים, אז כמו שאתם רואים, אנחנו עכשיו... די, אתה מחכה אותי בעצם? לא, חלילה, פשוט עשיתי ריקוד. חברים, עכשיו אנחנו הגענו לבית של מאור, ואם לא הספיק לי המאור שלידי, אז אני פשוט תמיד יכולה להסתכל על הקיר. גם אם אני לא פה, עדיין יש לך פתיח עם מאור. היי מאור. זו לא התמונה היחידה של מאור כאן בבית. יש פה כמה... על כל דלת, חוץ מהדלת של השירותים, תמונה של מאור, אנחנו נראה לכם. את רוצה שנעשה להם ככה, ואז יהיה מונטאז' של כמה תמונות? בוא נעשה את זה. היחיד. סליחה. כאילו הם לא מספיק תמונות. אם אתם אוהבים גם את מאור, תנו לייק. פרה עליכם. לייק ותגובה. תגובה גם. בשבילי תגובה. מאור הגבר. בסרטון של היום אנחנו הולכים לעשות כמו אמת וחובה, אבל רק חובה. וכל חובה צריך לסיים בשבע שניות. מוכן? כן. בין יום מספריים, עד שלוש. לא. מאור. כן. החובה הראשונה שלך. יש לך 7 שניות להתקלח עם בגדים. איך אני אעשה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
בכל מקרה להתקלח, אתה חייב, אתה חייב, אתה חייב! גם אם אפשר לדעת, אתה חייב להתקלח עם גדים. אז רגע, צריך לתכנן, שנייה שיהיה פה מגן ושנייה חגי. וואי, הבן אדם, אז אני לא מבין את הקונספט. לא מבין את קונספט השבע שניות, מאור. לא עברתי שבע שניות. זה לא משנה. אני מותר לי, זה המשחק, את אמרת. מותר לי, לא הצלחתי שבע שניות. לא, אמרתי, אתה חייב לסיים את החובה. לא, אתה בכל מקרה לסיים את החובה, ואז לעשות עוד אחת. זה כל הקטע. גם לא הספקתי. כן, בדיוק. וגם... אתה חייב להספיק, אתה בכל מקרה תעשה את החובה. גם אם אתה לא מספיק, אתה בכל מקרה הולך לסיים אותה, ורק אז אתה מקבל עוד חובה. ולכן אתה חייב באמת לרצות להספיק, אחרת אתה נדפק. זה יערו הספר בגבודים, וזה בגבודים שאני מופיע איתם, באמת, אז רגע. לא נורא. רגע, טוב, אז אל תספיק לי פשוט. לא, אתה צריך להתקלח עם בגדים. אה. אחרי אלפי דמעות. אוקיי, אני אתן לך הקלה, אבל תקבל שתי חובות על זה. טוב. ושתי הפסדים. סליחה, אבל... אתה הולך להחליף בגד אחר ולהירטב איתו. ועדיין לעשות את זה. כן. אחד, שתיים, שלוש. אחרי הרבה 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 זמן. טוב, כעבור אלף שנה, מאור. הבנת שאתה מוכן? האם אתה מוכן? מאור? מאור, למה אתה לא מדבר? למה אתה לא עולה אליי? מאור? אולי זה לא חייב. נו, יאללה, שלוש, ארבעה, גו. טוב, אז לפחות תשימי לי מנגינת מתח שאני אמר. מתח? שבע שניות, הבן אדם לא הבין. זה אף עליי. תראה לי משהו מגיזים. מה אורך ההרגשה? לא בא לי לחזור לבלוגים. כמה בלגן ביום אחד. אור, תלכי לי פה. זה מה מצחיק, אור? לא מצחיק, אור, מה? שכל מה שעשיתי... ועוד לא הצלחתי במשימה, תגידי את... אתה מבין? בגלל זה כדאי לך למהר, קדימה בוא. אחרי הרבה מאוד זמן. ומאור חזר אלינו. אוקיי, מוכן? כן. שבע שניות. כן. לשים לימון בעין. שוב אני? כי הפסדת, שישב, אחד! מה אני עושה? שבע שניות, לשים לימון בעין. אחת! שתיים! שלוש! ארבע! אח זה שורף. חמש! אח זה שורף. בעין! אח זה שורף. שש! אפס! זה הכל, הכל. תראה. תראה, איזה שריפה, אני מת. אח, וואי. טוב, שטוף את העין שלך, ויש לך עוד חובה של שבע שניות קדימה, בוא. יש לך שבע שניות ללבוש על הזוגות מכנסיים! אחד! שתיים! שלוש! ארבע! חמש! שש! שבע! לא, שלוש זוגות. מה שלוש? שלוש זוגות. בחיים אני לא אסכים. אז ככה תסיים את זה, ואז יהיה לך עוד אחת, עכשיו יש לך עוד חובה. איך אפשר שבע? קדימה, מאור. לאחר זוג מכנסיים אחד. טם טם. מאור. אני כבר רץ. אוקיי. את יכולה רמז איפה זה, במקלחת או פה, איפה... מאור, שים לב, שים לב. שבע שניות. לאכול שלושה ביצים ולבלוע מבצל חי. בצל חי ולבלוע. אומייגד, אומייגד. אחד, שתיים. עוד ביס. ש... זה לקחת שלוש? איך, זה לי שלוש. הצלחת, אני משנה. תראה את המצב. בלעת, אתה רואה שלי ריק. תשאר בלעת. איך, תצטרך שיניים אחר כך, היא מלא. כל הכבוד. לא! טוב, חברים, אנחנו עכשיו נבדוק האם אני צריכה לאכול שוב במצל. מה? מה? את משאירה את זה ולא עושה כאן. אז עכשיו אנחנו נעשה בנייר ומספריים ונראה מי צריך לעשות את החובה הבאה. יכול להיות שאתה תפסיד שוב, אגב. לא, לא. בוא נהיה. אלוהים, תברך את היד טוב. משובר שהבאת אלוהים. אני בן אדם טוב. אין בנייר ומספריים, לא נצא, בין השתיים, אחת, שתיים, שלוש. תודה. אוקיי, אור, את מוכנה? תגידי לי. כן. אוקיי, את צריכה לשים קצפת על אף ולאכול את זה עם הלשון. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. אחת. יו, אני לא יודע אם הספק. הספקתי. לא יודע אם הספק. זה היה ממש בול. חברים, היא הספיקה או לא? הספיקה. לא שמתי לב שהיה כל כך הרבה. מה, לא הבנתי איך היא הספיקה עכשיו.
מה זה המשימה הזאת, מאור? יש לי רעיון. וואו, איזה משימה יש לי, אתם בוכים. תמייני, המשימה שלך זה לספור עד 8. נו. לא הצלחת. מה? כי זה עד 7. אוי, זה טוב. אהבת? היא הבינה את זה, נפלה. נפלה עד עכשיו. 5-7-8. הבנתי, נכון, יפה. טוב, אבן יאר. אבן יאר הוא מספריים המצר בין הזיים ועד זה שלוש. שלוש. יש! יש! שו! אלוהים, אלוהים, אתה שומע אותי שם. תודה. אור, את מוכנה? כן. יש לך 7 שניות, ואת צריכה למרוח קטשופ מסביב לכל הגוף שלך. 2, 3, 4, 5, 6, 7. לא הספק, לא הספק, זה 8. זה 8. את רואה אותו? או, אני אספק. לא, הוא באמת 8 עכשיו. שומעת? הנה, אני אראה שוב תמונה שלי בשביל... אני אספק. לא נכון, אני אספקתי. את באמת לא אספקתי. אני אספקתי. אתה לא יכול להגיד שלא. אני כן אספקתי. אני אחד שלא נשבע. מאור. חברים, אף פעם... עצור. נו. בואו ניקח את הסרטון הזה. כן. פלשבק? לא, עכשיו. מעולה. ונספור את השניות. בואי. עם טיימר של טלפון. יאללה בואי. חכו פה. לאחר הרבה מתמטיקה משעממת. חברים, זה לא 8 שניות, זה 7 חמישים. הייתם צריכים לשמוע את הצעקה שלה בלי מצלמה, היא לא הספיקה להדליק את המצלמה, איזה צעקה. צרחתי, כשראיתי שזה לא 8, צרחתי פה ברמות. אבל יואו, זה לא הגיוני. אתה יודע להגיד, אין, טיימר זה טיימר. זה לא נהיה. למרות שרק על זה, הייתי מביאה לעצמי איזה משהו, איזה פרס. נכון, אבל אני לא. חבל שזה לא אני יכולה להביא עצמי. רק שאלה, אור. מה השאלה? מה זה לא? מי מנקה את זה? אתה. הבית שלך. חברים, תירשמו לערוץ. אם אתם עדיין לא רשומים, זה הזמן. הסרטונים הכי מצחיקים, הכי מטורפים, שיתופי הפעולה הכי שווים. ובעתיד אולי גם יהיה פה פרסים. ותשמעו את השיר החדש. וואי, זה מסריח חדש, אני לא יכולה. אור, האם את מוכנה? 7 שניות, 5 ועוד 2. 7 שניות, אור את מוכנה? אני מוכנה. מגדל מכסות חד פעמיות! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. זה מגדל, זה נחשב מגדל, זה כבר מגדל, לא? לפני הכל זה מגדל. זה מגדל. זה מגדל. זה מגדל עליי, טוב הבנתי, זה מגדל, סליחה. בואי בנייר ואני אנצח שוב, כי אני שומר שבת. די, תקשיב, אני עושה לך מצוות כל הזמן. תודה. אבן יער הוא מספריים המנצח בין השתיים, 1, 2, 3. שם 1, 2, 3. די, לא, אבל אלוהים, אבל אלוהים. אלוהים, תודה. אם היה לי אפשרות לנשק אותו. די. תודה. אלוהים. נו. נו. את חושבת על מה שאני חושב? 3 ועוד 4 זה 7. בקיצור, את צריכה עכשיו משהו מביך מאוד, כן? לעשות וורקינג מול... רגע, לעשות וורקינג במצלמה ולהעלות את זה לסטורי שלך. 3, 4, ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. טוב, הצלחת, זה היה מביך. ואת חייבת להעלות את זה כמובן, כן? את חייבת להעלות? לא עולה, בחיים. מה זה לא עולה? זה אומר שלא יצא לך עולה? טוב, עולה. יאללה, תראי לנו שזה עולה. סקרנית. על החברים הקרובים. חברים, להחשיב לה את זה או לא? זה לאינסטגרם, לא כתוב לציבור? לאינסטגרם, האינסטגרם שלי הוא גם לחברים הקרובים? היא יודעת. טוב, בסדר. אלוהים איתי, אתם זוכרים? יאללה, רואה אבן יער. אבן יער הוא מספריים המנצח בין השתיים, 1, 2, 3. שלוש. יש! אוקיי, הייתה לי תיאוריה, הייתה לי תיאוריה. תהיה אמינה. זה באמת, כן. אני הייתי אמיתה. נבדוק את זה בעריכה. אני אגנדה, אני אגנדה, אני אגנדה, אני אגנדה. מה זה אלוהים אוהב עכשיו? זה, אם אתה מגדיר את זה כאלוהים. ספציפית עכשיו הוא אוהב. יופי, כל הכבוד. אוקיי, המשימה הבאה שלך. 7 שניות לשים קרח במרפיים!
אבל ממש בתוך המכנסיים, לא רק בשכיבה הראשונה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. אה, מה זה? את אומרת ממש מהר. כבר עבר שבע, אבל בטוח. עדיין לא שמת. בטח שזה. לא יכולה לצלם את זה, אבל שמתי. אך זה, אך זה קר. מתי אני צריך להוציא את זה? שנשאר, מוקף לך. טוב, אתה יכול להוציא את זה. אני יכול להוציא את זה? כן, יו. גוש קקי, עכשיו הוא פחות קל. אני טוענת שהוא הפסיד, אנחנו נבדוק את זה בעריכה. אבן יערו מספריים, המנצח בין השתיים, אחד, שתיים, שלוש. את צריכה עכשיו, על שתי רעיתים בבית, לשים עיניים. שלוש, ארבע, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. יש, לא הספק. שמתי! לא הספק. לא אמרת לה, את לעשות שום דבר. שמתי, יש את זה. אנחנו יודעים על מה אנחנו מתכוונים. אנחנו לא ראש קטן. אין אבן יער ומספריים הפעם. אלוהים אוהב אותי, הפעם לפני האבן יער ומספריים. אבל שמתי עיניים! אורי יקרה, תקשיבי טוב. הלכתי והבאתי משהו, אני לא אראה לך את המשהו הזה, אולי אתם רואים את המשהו הזה. תקשיבי טוב. הדבר שבנות הכי מפחדות ממנו, והכי דואגות לו, זה השיער שלהם. אתה לא מתעסק לי עם אותם. אתה לא מסביר אותם. יש לך שבע שניות לגזור מהשיער שלך. אחד! שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. אני לא מאמינה שגדלתי כל כך לא בסדר. אני לא מאמינה שהיא עושה את זה. תסתכל כמה שזה קצר ומאת כמה שזה. אני בשוק. למה אתה עושה את זה? אני הייתי בטוח שהיא אומרת לי לא. הייתי בטוח שתגידי לי לא. למה עשית את זה? למה עשית את זה? יוטיוברים, את יוטיוברית אמיתית. אהבתי. זאת יוטיוברית אמיתית. אמנם קשה לך. אני לא מאמין. עבר כל גבול. טוב מאור, אני עשיתי משהו מאוד קיצוני. אז בלי ונראה מספיים עכשיו אתה. לא, אני לפי החוקים. אמרת שיש חוקים, אני לפי החוקים. אבן יער ומספריים, נמצח בשתיים, אחת, שתיים, שלוש. יש! מגיע לך. שים לב לזה. יש לך שבע שניות לפוצץ את הפה שלך בטבסקו ולבלוע את זה. אחד! שתיים! שלוש! ארבע! חמש, תראה את הפה. שש, שבע, ולבלוע את זה. לבלוע בלי כלום, לבלוע, לבלוע. נפסלת. אבן יער ומספריים, המנצח בין השתיים, אחת, שתיים, שלוש. שלוש. מוכן לזה? כן. שבע שניות לאכול. מלפפון חמוץ עם שוקולד. אחד. שתיים, שוקולד. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. איך אתה? איך? זה באמת איך? אני רואה אותו בא לאכול את זה שוב. זהו, סיימת. באמת, בנות בהיריון אוהבות את זה. אני טועה, כשאני אהיה בהיריון עם אחד, האם אני אמצא את עצמי בשלוש בלילה אוכלת מלפפון חמוץ עם שוקולד? ואם כן, אז אני אדע שזה לא סתם תיאוריה, אבל בינתיים... לא, אני יכול לנסות, מניסיון. עכשיו אתה יכול להגיד את זה. טוב חברים, אני מקווה שצחקתם ונהנתם, עשינו לכם שמח ככה לקראת השבת. אוהבים אתכם, תהנו, זה בשבילכם. וכל הכיף וכל הבלגן וכל מה שאכלנו פה והתבאסנו ומתנו עוד שנייה, זה בשבילכם. בדיוק, אז תירשמו לערוץ, תבדקו שהפעלתם את הפעמון ותתנו לייק לסרטון. כמובן, גם תפרגנו למאור בשיר החדש שלו, ששמתי לכם לינק בדיור הסרטון, תגידו שהגעתם דרכי, תגידו לו, הגענו דרך אור. לא, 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 תרשמו לי מתיחות עליה, כי אני אעשה עליה ולוג של מתיחות, תרשמו לי אצלי מתיחות עליה. לא. תהיו יצירתיים. חברים, אוהבת אתכם. אני הייתי אור. אני הייתי מאור גמליאל. ואתם הייתם אתם. נתראה בשבוע הבא. יאללה, ביי!